הורים יקרים, בעוד מספר ימים תחל תקופת הרישום לגני הילדים ולכיתות א'. אנחנו בטוחים שלצד ההתרגשות, יש לכם גם המון שאלות ולבטים, ולכן נערכנו לכך במנהל החינוך, ואנו ממשיכים את מהפכת השירות ברישום לשנת הלימודים תשפ"ד. ההרשמה לגני הילדים ולכיתות א' תתקיים בין התאריכים 23 בינואר 2023 ועד 12 בפברואר 2023. את תוצאות השיבוצים לכיתות א' תוכלו לראות באתר האינטרנט העירוני בתאריך 22 במאי 2023 ולגני הילדים בתאריך ה-20 ביוני 2023. קישור לצפייה יישלח אליכם ישירות לנייד באמצעות הודעת SMS. מרגע פרסום השיבוצים יינתן לכם פרק זמן של כשבוע, בו תוכלו להתרשם ולבחון מחדש את המוסד החינוכי אליו שובצו ילדיכם. במידת הצורך תוכלו להגיש ערעור על השיבוץ שקיבלתם באמצעות אתר האינטרנט העירוני. אנחנו יודעים שמדובר בהחלטה חשובה ומשמעותית עבורכם, ולכן במטרה לשפר את השירות ולהנגיש לכם את המידע בצורה המיטבית ביותר, ניתן לפנות למחלקת רישום גם באמצעות הוואטסאפ לבירורים בנושאים שונים, במספר 050-2020-585, וכן באמצעות מוקד טלפוני שיאויש על ידי צוותים מקצועיים מטעם מנהל חינוך, שיתנו לכל אחת ואחד מכם מענה אישי ומקצועי. השנה התקיים יום פתוח בבתי הספר להתרשמות שלכם ההורים מהמוסד החינוכי בו אתם מתעניינים בתאריך 27 בינואר 2023, וזאת בנוסף לערבי היכרות בזום. חשוב לזכור, לא כל הקודם זוכה ואין חשיבות לקדימות ברישום, רק בתום תקופת הרישום מתחילה מלאכת השיבוץ. אם נתקלתם בעומס באתר האינטרנט העירוני, אנו ממליצים לכם לנסות שוב מספר ימים לאחר מכן. מנהל החינוך בעיריית אשקלון. יותר שקיפות, יותר שירות.